מצורף למטה הטקסט לפרסומת של פיליפ נשאר. אנא, תלמד הכל בעל פה. בברכה, המלהקת, שמרי. מה זה? כתבת ללמוד הכל בעל פה. אוקיי, תתקדם לחלק שמתחיל בביוטי? אין בעיה. ביוטי זה שלמות. ביוטי זה יוקרה. ביוטי זה הכל. ביוטי פור מן של פיליפ ניז'אר. עכשיו, בחנויות הפארם המובחרות. זה יופי, זה נשמע כמו בקניון. פול אאוט, בכל יום בקידס ב-SVOD.